לכם הייתה נפצים האלה, קוראים להם פקה פקה, וחבילה אחת בפרדיסו שכאן בצהלה, מוכרים 12 שקל. לא יודע אם אתם רואים את זה כ-17, אני לא יודע, אז נראה לכם פקה פקה. לנו יצא את הפקה פקה האדום והירוק. זה סימן בגלל שכבר התחלנו, אבל אני אדגים את הפקה פקה הירוק, כי הוא כאילו כבר מוצגן. טוב, אתם תראו איך אני שברתי אותו. אתם רואים את הרצפה הזאת? לא כדאי לעשות. טוב. זה הפקה פקה, וזה הסרטון היום. תשאירו לייק, יאללה, ביי. טוב, רק שתדעו, יש משהו שאני רוצה להסביר. אני עוד מעט אעשה סרטונים של מיינקראפט כמו שכולם אוהבים. טוב, אני עדיין חולה על הפקה פקה הזה. טוב, ירשמו אני לא ישנתי כל הלילה. טוב, תרשמו לערוץ, לא לייק, סובסקרייב, יאללה ביי. אתם חצו גם על הפעמון.